כולי, שי שלום מילה. לא רוצה לעשות שלום? מילה, את יודעת מה שעה עכשיו? 4 בבוקר. או בלילה. כן, זה מצחיק אותך? כן? משעשע אותך? כן? יודעת את מי ירת? רוצה לראות את מי ירת? בוא נראה את מי ירת. את הבאה ואת... מי זה שם? מי זה שם? תעשי שלום. אתם. כל הבית על גלגלים. בואי לה. לולי. תעשי שלום. לא רוצה לישון? רותם. התחבא. שיקה. La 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 la.